גיא, יש נושא אחד שעלה על הכותרות בעקבות איקאה אלפים, אבל חורג במשמעות שלו הרבה מעבר לכך. אנחנו כמובן מדברים על הריגול אחרי נבחרי ציבור ומקורביהם, ושאיבת התוכן של הטלפונים הניידים שלהם. בוא נדבר על זה. קודם כל צריך להבין, כל המשפטנים, כולם מסכימים שעל פי החוק, אפילו צו להזנת סתר לא מתיר לשאוב מטלפונים ניידים או ממחשבים חומרים מהעבר, או חומרים שאינם קשורים לשיחות או הודעות. למשל, תמונות, אנשי קשר, מסמכים, הודעות, אפליקציות ועוד. והפרקליטות כבר מודה שזה נעשה במקרים מסוימים. הם קוראים לזה חריגות. כן, רק שעבו נתונים עודפים אצל פילבר. רק ניסו לשאוב אצל איריס אלוביץ' ולא הצליחו. בוא נקרא לילד בשמו. מדובר רק בעבירות על החוק. אנשי החוק רומסים את החוק. בפרקליטות טוענים שהשתלת רוגלה היא חוקית, כדי להזין להודעות ושיחות באפליקציות כמו וואטסאפ וטלגרם, מתאריך מתן הצו וכל זמן שהצו בתוקף. לעומתם, יש משפטנים שגורסים שזה לא חוקי בכלל. אבל כולם מסכימים שזה לא מוגדר בחוק עצמו, ואם זה נעשה, היועץ המשפטי נתן אישור ללא גיבוי של הכנסת וללא חקיקה מתאימה. ולכן אנחנו רוצים להציג פה את השאלות שעליהן חייבים לתת לנו, הציבור, תשובות. ולא, ועדת מררי לא ענתה עליהן. שאלה ראשונה. אם היועץ המשפטי נתן אישור לריגול בלתי חוקי אחרי אזרחים, אז איפה חוות הדעת המפורטת? האם היא הוצגה לשר המשפטים? האם היא הוצגה לשר לביטחון פנים? לוועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת? לממשלה? למישהו? שימו לב שאנחנו לא מדברים על השימוש בכלי הזה שמבצע השב"כ במלחמתו בטרור, אלא בשימוש ברוגלות על ידי המשטרה כנגד אזרחים מן השורה. שאלה שנייה. בשמונה השנים שהמערכת פועלת, לכמה אנשים במדינת ישראל בוצעה חדירה בסתר לטלפון או למחשב? ושאלה שלישית. אחרי כמה אנשים ריגלו גם על ידי שאיבת נתונים מהטלפונים שלהם, ואחסון של המידע ששאבו בשרתי המשטרה עד היום? ושאלה רביעית, האם השופטים שחתמו על צו האזנת סתר ידעו שמאשרים פעולה פוגנית כזאת? הפרה כל כך קיצונית של צנעת הפרט וזכויות האזרח. הם ידעו מזה? האם סיפרו להם כיצד זה נעשה, או שהם עדיין חיים בעולם הישן שרק מקשיבים לשיחות בין אנשים? חשוב להבין, אנשי המקצוע אומרים ש-90% מצווי האזנה נעשים בשלב המודיעין, לפני שיש בכלל תיקי חקירה פעילים. אז השאלה החמישית, על סמך איזה מודיעין מאשרים חדירה לפרטיות של אדם ושאיבה של כל החיים שלו? ושאלה השישית, מה עושים עם כל המידע הזה אחרי ששואבים אותו? הוא עדיין יושב בשרתים של המשטרה? לנצח? למי הוא חשוף? מי יוכל לנצל אותו בעתיד? ושאלה שביעית, כמה מאלו שריגלו אחריהם היו נבחרי ציבור? זאת שאלה מצוינת, גיא, כי כל ריגול אחרי אזרח הוא אירוע חמור. אבל ריגול אחרי נבחרי ציבור הוא לא רק פגיעה באדם עצמו, אלא פגיעה בכל אלה שבחרו בו. זה הפיגוע החמור בדמוקרטיה שלנו. אבל את יודעת, עדי, הם אומרים ששום דבר מזה לא נעשה. שלא היו חדירות, לא היו שאיבות, לא היה ריגול. בסך הכל, כמה חריגות לא משמעותיות. שגגה, הם קוראים לזה, את יודעת. אבל אז, גיא, יש לי עבורם את שאלת המחץ. אתה יודע מה היא? נו. משטרה ופרקליטות, אתם באמת מצפים שנאמין לכם שהקמתם אגף שלם עם מאות שוטרים וחוקרים, עם כלים כמו פגסוס, בעלות של מעל 100 מיליון שקלים, וכל זה בשביל לבצע 4 פעולות ריגול, בניחות, במשך 7 שנים?